אנחנו איתך, כתבנו לירן לוי, אתה מביא הערב תיעוד של קטטה בדרום תל אביב שפשוט מסעירה שם את התושבים. כן, אז ראינו את ההפגנה, ההפגנות הגדולות שהיו ביום שבת, וככה אחרי שהם הסתיימו ההפגנות לפנות בוקר, בואי נראה, נעלה על המסך את הסרטון שאחד מתושבי דרום תל אביב מתעד ומצלם. שימי לב, אנחנו רואים כאן סרטון במצלמות האבטחה של קטטה, כמובן שאנחנו טשטשנו את הדמויות של קטטה בין נתינים זרים. את רואה את הקטטה כאן מתגברת, הם ככה מתחילים ללכת מכות, כמובן שהיו שיקורים, הרבה מאוד אלכוהול. בהמשך הסרטון אנחנו רואים את אותו אדם, הנה את רואה כאן, את אותו אדם שכוב על הרצפה, זה כבר אזרח תיעד את זה, בשעת בוקר מוקדמת ביום ראשון, שכוב על הרצפה, כמובן נודף ריח של אלכוהול, פצוע, הוא הפיל את האופנוע הזה, האופנוע הזה נפל במהלך הקטטה, והנה לכם המציאות היומיומית של תושבי דרום תל אביב, כל הזמן שאומרים גזענות לא גזענות, שימי לב, ככה זה קורה. ואני שואל שאלה, איפה כל אותם שוטרים שבאמת אתמול החמנו להם כאן, אמרנו שבאמת עשו עבודה טובה בהבטחת ההפגנה, אבל איפה אותם שוטרים שיודעים שהדבר הזה הוא מצב יומיומי ברחובות דרום תל אביב? איפה אותם שוטרים? למה אזרחים צריכים להתקל בדבר הזה? ואני רוצה לשאול אותך עוד שאלה, דנה. האם ייתכן שהיינו רואים מראות כאלה ביהוד, בסליחה, בנווה מונוסון, בסביון, ברמת אביב ג'? יש לי תחושה גדולה מאוד שלא. אז לכל יפי הבלורית והתואר שהגיעו להפגנה ביום שבת וצעקו גוואלד על גירוש הפליטים, מסתננים, איך שהם לא קוראים להם, אני מציע שירות הסרטון הזה, אני מציע שהסתובבו ברחובות דרום תל אביב במהלך הלילה ובשעות הבוקר. כן, ארי, אנחנו רואים את התמונות האלה ובעצם זו מציאות חיים שם בדרום תל אביב. אי אפשר שלא... אני רוצה להגיד משהו. שלא להבין שיש שם פשיעה מאוד רבה. ודאי, ודאי, רק אני חייב להגיד משהו, שזה שהזרים מסתננים, בקשי מקלט ואלה הגיעו לשם, זה סימפטום למצבה הקשה של דרום תל אביב. זה לא שהיה שם שוויץ קודם. זה לא סימפטום. זה לא שהיה שם. בניגוד לך. בניגוד לך, נכון. בניגוד לך, תימני חביב וכמוך, אמר צדוק, שאני חולה עליך, אתה יודע את זה, שאתה גר בסביון של השומרון באלקנה. אני עד לפני 5 שנים גרתי 4 שנים בתחנה המרכזית בתל אביב. ואני חייב להגיד לכם שהדיווח על האלימות שקורית שם הוא דיספרופורציונלי לאמת. 90% מהם זה אנשים שבאים לעבוד, דרך אגב, אני לא אומר, בלי כל קשר לשאלה אם מותר לגרש אותם או לא, אבל זאת מאבק פוליטי בין ימין ושמאל, כשהימין מנסה לצייר אותם הרבה יותר אלימים מאשר. חוץ מזה, פה הם הרביצו אחד לשני. יש מציאות חיים אחרת, מי שנמצא שם, אתה גרת שם, אז אתה אמור להכיר את כל החמרות, אותם בתי משנה שלהם, שהם יושבים ומשתכרים שם ומעשנים, ואתה רואה זה כוכים כאלה עם שורות, שורות, שורות של כיסאות. אני מכיר גם הרבה אשכנזים שיושבים ושותים ומשתכרים ומיודע, הכל בסדר. כולם שם, לא כולם, רובם, פורצים וגונבים ופשעים. נכנסים לחמרות, בוא, אני לא תשתה. תבינו לי עלי משטרה, יש לך נתונים. אין לי אחוז, אין לי אחוז. אני, יש לי דבר אחד, חוויות של דברים שראיתי במו עיניי. תשמע, להסתובב היום במדרחוב, נווה שאנן בתל אביב, אחד המקומות באמת היפים שאנחנו מכירים בעבר הסתובבנו, אתה לא יכול... היפים שהיה, הוא היה יפה לפני שהורדת. אתה לא יכול להסתובב במקומות האלה היום. פחד אלוהים להסתובב שמה, ואני שומע עדויות של תושבים שמספרים שהם לא יכולים ללכת ברחוב בשעות מסוימות, ואני רק מזכיר לך מה קרה לאסתר גלילי רק לפני 8 שנים.